בשבוע שעבר החלו 300,000 סטודנטים את לימודיהם ב-67 מוסדות להשכלה גבוהה. לרגל פתיחת שנת הלימודים האקדמית, החלטנו לצאת למסע בין מוסדות הלימוד, במטרה לנסות ולסרטט פרופיל של הסטודנט הישראלי. התחנה הראשונה במסע הייתה אוניברסיטת תל אביב. ניכר שהדבר שהכי מטריד את 30,000 הסטודנטים הוא נושא המגורים ושכר הדירה. רק אחד מכל 25 סטודנטים זכאי לגור במעונות. לכן הקריטריונים לקבלת מעונות מאוד נוקשים, ומעטים הם ברי המזל שזוכים לגור במעונות תמורת כמה מאות שקלים בחודש. אני חושב שרוב הסטודנטים בתל אביב הם או גרים עדיין אצל ההורים, וגם אלה שגרים לבד אז יש להם עזרה בשכר לימוד. אני גם עדיין חי על חסכונות, אני לא סוגר את החודש. השכר הדירה שאני, בדירה שאני גר בה, עלה מ-6 ל-7.5, בטווח של 3 שנים. שזה 20%, זה משהו שהוא לא הגיוני. את גרה אצל ההורים או לבד? אצל ההורים. את גם עובדת תוך כדי התואר? כן, אני עובדת בעבודת הסטודנטים. יש מישהו שרק לומד, רק מקדיש את הזמן ללימודים, או שאין חיה כזאת, כולם צריכים גם לעבוד קצת כדי לחיות? אין דבר כזה. גם מי שגר בבית עדיין עובד, למרות שהסיבה שאני גרה בבית בעצם זה בגלל שהמשכורת לא מספיקה לי לצאת ולגור לבד, אבל הוצאות שוטפות אחרות, אז אנחנו צריכים לעבוד בשביל מתל אביב, שם הסטודנטים פחות או יותר הומוגנים, המשכנו לאוניברסיטת בר אילן. שם כבר מצאנו הבדלים יותר משמעותיים בין הסטודנטים, בעיקר על הרקע הדתי. יוצא לכם לדבר על פוליטיקה נגיד, או מעורבות חברתית, או שזה משהו שנשאר בצד, מחוץ לכותלי האוניברסיטה? נדיר שמדברים על דברים חברתיים. פעם אחת שזה עלה, זה עורר קצת שערה, אז נראה לי שנמנעים מזה. בעיקר בגלל העירוב ככה דתיים חילונים, צדדות שונות, משאירים את זה בצד. אני חושבת שהרוב הם חילונים בסך הכל. אין איזה, חוץ מהקורסי יהדות, שאני אוהבת את זה, כאילו אני. בבר אילן לא הורישה אווירה חגיגית במיוחד. הסטודנטים שיצאו להפסקה נראו כאילו הם לומדים מאז ומעולם. הם התיישבו בקבוצות והוציאו אוכל שהביאו אימם מהבית. יש חברות מעבר הלימודים, לא שקשורות לאוניברסיטה כל כך. אנחנו לא מרגישים שיש איזו אווירה סטודנטיאלית פה, איזה משהו, כאילו, משהו שבא מכיוון האוניברסיטה, אלא קשרים שנוצרים באופן טבעי מהאנשים שנמצאים ביחד הרבה שעות. התחנה האחרונה הייתה המכללה למינהל בראשון לציון. הסטודנטים במכללה דואגים לנפץ את הדימוי שמי שלומד במכללה הוא צפוני מפונק שנעזר בהורים. אז בטח כולם חושבים שיש פה רק את ה... רק את אלה שאוכלים להרשות לעצמם, אבל זה לא נכון. יש פה שפע של מלגות שאפשר להשיג אותם. חוץ מזה, הלימודים עצמם מאפשרים לך לעבוד תוך כדי. זאת אומרת, זה 3 ימים בשבוע. יש לך את האופציה הזאת ועושים את זה. ובגלל זה המכללה הזאת מלאה בהמון המון סוגים של אנשים, וזה לאו דווקא מה שזה נראה אולי מבחוץ. אני מקבל הרבה עזרה מההורים. בכלל, כאילו גם עם הדירה, גם עם עם הלימודים פה, זה סיפור לא זול. סוחר ברמת גן, ובגלל שאני גר ברמת גן, אז אני צריך שיהיה לי איך להתנייד ולהגיע לפה. יש לי גם רכב, וזה עולה הרבה כסף. בסופו של דבר, נראה שלסטודנט הישראלי בכל מקום יש מכנה משותף בולט. קשה לו לסגור את החודש, והוא ממשיך לסחוט את ההורים. השאלה היא, אם לדור הבא, ילדי הסטודנטים של היום, יהיה גם במי להיעזר.